לא יודע. תיתן לכם, אז טוב? פורקיופיין טרי היה תחת פי ולא תחת טי. זה להקה, אוקיי? חוץ מזה, זה היה במדף של הבלוז במקום הפרוגרסיב. כמה פעמים אני צריך להסביר לך את זה שאשכרה תביני? זה מסובך מדי. כל פעם שאני צריכה תקליט יש נוהל. בסך הכל רוצה לשמוע מוזיקה, זה הכל. כל כך קשה לשים תקליטים במקום. אני מכיר את דניאל. היי. היי. אנחנו לא ממש מכירים. אני מכיר את כולם, זה. היה כיף לדבר איתך. זה יופי של קופה, יש לך. אל תגיד לי מה הקופה שלך מפוקרת. או ש... אולי אתה בן רואי חשבון. מה המספר העסק שלך? מה אתם רוצים? מה המספר העסק? אין איזה משהו שאפשר לעשות? אתה מרגיש טוב? בטח. מצוין. חזרתי עכשיו מריצה טובה, עשיתי איזה סיבוב טוב בעיר עם האוטו ככה לכיכר. הייתי בים, יש גלים. עד עפה.